איך מודדים ואיך שואלים, אבל נדמה לי שאם לסכם את הנקודה הזו בשיחתנו, mm-hmm. אז המגמה מתחילה להתהפך לטובת כחלון, ובשוק הנדלן מה שחשוב באמת הוא המומנטום. זה משפיע פסיכולוגית על כל השחקנים בשוק. טוב, ושאלה אחרונה לעניין הביטקוין, זה בערך מעניין אותך ואת ריקלין ועוד כמה משוגעים. לא, אתה... זה מעניין הרבה משוגעים בעולם. מה, יש איזשהו ניסיון בכל זאת למסות את הרווח על המסחר הזה? טוב, רק כדי לעקוץ אותך בחזרה, החיפוש השלישי במד הפופולריות בגוגל ב-2017 היה איפה קונים ביטקוין. איפה קונים? לא, מה זה ביטקוין? אז כנראה שחוץ מאותך זה מעניין את כולם. אוקיי. אותך זה מעניין, ענת, אגב. אני לא מספיק מרגישה שאני מבינה בזה. הסבירו לי כמה פעמים ואני לא מצליחה להבין את הדבר הביטקוין? אני אקנה את המטבע של בנצואלה. בקיצור, בשולחן הזה זה מעניין רק אותך, תמשיך. אוקיי, אני נכנע, אני בדעת מיעוט. רשות המיסים הודיעה היום שהמס רווחי הביטקוין, כלומר אנשים שקנו ביטקוין והרוויחו, יאלצו לשלם מס רווחי הון ממש כאילו הם השקיעו במניה או בכל נייר ערך אחר. במילים אחרות, לא מדובר במטבע, באמצעי תשלום שאנחנו ממירים כדי לבצע עסקה אחרת ואז היא פטורה ממס. קנית ביטקוין, אתה צריך לדעת שהרווחים שלך ימוסו ב-25% מס רווחי הון מלא. איך ידעו לעשות את זה? או, זו באמת השאלה, האם מדובר בהחלטה ישימה, כי הרי הביטקוין מתאפשר, המסחר בו מתאפשר באמצעות רשת בשם בלוקצ'יין, זו רשת סודית, זו רשת אנונימית שמקשה מאוד על רשויות המס בכל העולם, לדעת מה עשית עם הכסף, מאין לאין העברת אותו, וכמה אם בכלל הרווחת, ולכן לא נראה לי... בכל הכבוד לרשות המיסים שלהחלטה הזו יש משמעות ישימה, זו מעין הצהרה כללית שכולנו צריכים לשלם מיסים, וזה בדיוק האתגר שמולו יעמדו הממשלות בעידן המטבעות הדיגיטליים. מתן חודורוב, תודה רבה. תודה, ספי.